טוב, ערב טוב. ברוכים הבאים, לי קוראים אייל. אני יועץ לכל מה שקשור ברואי חשבון. אני נותן ייעוצים בכל מה שקשור במיסוי פרישה, שזה הנושא שאנחנו התכנסנו אליו היום. בכובע אחר שלי אני גם מנכ"ל היחידה ללימודי חוץ של הקריה האקדמית אונו, שאנחנו נמצאים מן הסתם מתארחים פה. ואנחנו הולכים היום לדבר על מהפכה. מהפכה שהרבה אנשים בכלל לא שמעו עליה, ולכן טוב שאתם הגעתם, שלפחות תוכלו אתם להשמיע לכל מי שאתם מכירים. מה אנחנו הולכים לעשות היום? בואו נדבר על ראשי הפרקים. ראשי הפרקים שלנו זה תיקון 3 לחוק קופות הגמל. הוא למעשה הבסיס לכל מה שאנחנו נתעסק איתו היום. בשנת 2008 נכנס. נדבר על מיסוי מענקי פרישה, כמובן, שזה הנושא שלנו. תיקון 190, המפץ הגדול, לפני שנתיים, נכנס לתוקף. שנתיים אחר... תיקון, אני יכול להגיד לכם מהעבודה היומיומית, השוק בכלל לא מפנים את התיקון ואת המשמעות שלו, ולכן זה טוב שאתם נמצאים פה. ונדבר גם על כללים למשיכות קופות גמל בפטור ממס. יהיה לכם פה איזה חוברת של גזור ושמור, של כל מה ש... כל סוגי הקופות למיניהם, מתי אתם יכולים להוציא אותם, באיזה גיל, על מה משלמים, על מה לא משלמים. המצגת, אפשר לקבל אותה. קרן יכולה, תוכל לשלוח לכם אותה לאחר ההרצאה, אין שום בעיה. אוקיי? יאללה. אז יצאנו לדרך. חקיקת קופות גמל ופנסיה. כשאנחנו מדברים על חקיקת קופות גמל ופנסיה, אנחנו בעצם, משרד האוצר סימן לעצמו מטרה. מהי המטרה? לראות את הבן אדם הזה שמגיע לגיל הזה, מחייך. האם הצלחנו להגיע למטרה? זו השאלה, והתשובה, אני מניח שאתם מניחים שהתשובה היא לא. איך משיגים את המטרה? משיגים את המטרה הזאת באין סוף חקיקות. משנת 2000 ועד עכשיו, כמעט כל שנתיים אני עולה לבמה ואומר מהפכה, מהפכה, מהפך, מהפכה. רואי חשבון ואנשי מקצוע כבר מזמן הלכו לאיבוד עם כל השינויים והתקנות והכללים בכל מה שקשור במיסוי שוק ההון. אבל החקיקה הזאת הייתה למטרה אחת, לקחת את המיסוי, לתת העדפה מאוד מאוד ברורה לחיסכון הקצבתי לטווח ארוך, על חשבון החיסכון התגמולים, העוני, החד פעמי. מהו גיל פרישה? גיל פרישה היום עומד על 67 לגבר, 62 לאישה. גיל פרישה יש לו תכונה מאוד בולטת, מי יודע מה היא? יש לו סממנים מאוד מאוד ברורים של אופק. ככל שאנחנו מתקרבים אליו, הגיל הזה מתרחק מאיתנו. מי שעקב שבוע שעבר בלבד, ראה שבתוכניות משרד האוצר החל משנה הבאה להעלות את גיל הפרישה ל-70 לגבר ו-67 באישה, ואני אומר לכם שכבר הפעימה השנייה כבר מוכנה במשרד האוצר, והיא להזיז את האישה גם בסופו של דבר ל-67. זאת אומרת, כרגע אנחנו מדברים על 70-64, בהמשך הדרך זה ינוע ל-70-67. ואז בעצם אנחנו חוסכים וחוסכים, ואנחנו לא יודעים מה קורה איתנו, והפחד הכי גדול זה שאנחנו נמצא את עצמנו במצב הזה. ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו לא נגיע לשם. ולכן, בין יתר הדברים שאנחנו צריכים לעשות כרגע, זה לנסות לחשוב איך לתכנן את המצב, כדי שלא נצטרך לעבור להורים אי שם בגיל 80 ו-90. אז בואו נתחיל. תיקון 3. תיקון 3 זאת למעשה היריעה הראשונה. היא לא הראשונה, הראשונה התחילה ב-2000, אבל זו היריעה המשמעותית ביותר. מינואר 2008 נקבע הדבר הבא. מסלול התגמולים בוטל. מסלול התגמולים בוטל. המשמעות היא שכל שקל שמופקד משנת 2008 הולך למטרה אחת בלבד, והיא פנסיה. האם זה אומר שאנחנו לא יכולים להוציא את הכסף בהמשך הדרך במשיכה חד פעמית? התשובה היא לא, אנחנו יכולים. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו נלמד פה. אבל יש רק סוג של אנשים שיכול, יש אנשים שלא יכולים. הכסף כעיקרון מיועד אך ורק לחיסכון פנסיוני. כבר אני אדגיש ואומר. דין התיקון חל על הכספים החדשים מינואר 2008. כל הכספים שהופקדו עד 2008, חלים עליהם הכללים הישנים. אז לא צריך להילחץ, התיקון הוא לא רטרואקטיבי. מה עם אותם כללים ישנים? זה בחלק השני של ההרצאה, שם אני אתן לכם את כל הכללים הישנים, ככה שזה יעשה לכם סגירה של כל החומר. כרגע, כל שקל הולך למטרה אחת, והיא פנסיונית. החוק בא וקבע שני סוגים של קופות גמל, קופה משלמת לקצבה וקופה לא משלמת לקצבה.
קופה משלמת לקצבה זו קופה שניתן למשוך ממנה כספים במישרין כקצבה. במילים אחרות, זאת הקופה שתשלם לנו את הפנסיה. זה יכול להיות מבטחים, מקפת, זה יכול להיות ביטוח מנהלים, כל גוף שידע לשלם לנו פנסיה. קופה לא משלמת לקצבה, זו קופה שניתן למשוך ממנה לכספים, היא לקצבה, אבל לא ניתן למשוך כספים, אלא באמצעות העברתם לקופה משלמת לקצבה. אוקיי, למה אני צריך אותה? כדי שהיא תעביר בסוף כסף לקופה אחרת. למה אני לא נשאר עם קופה אחת ונגמר הסיפור? הרעיון היה שקופות הגמל לתגמולים שחסכנו, תגמולים, מסלול התגמולים זה החיסכון החד פעמי, הרעיון היה שאנחנו לא נעזוב עכשיו את הקופות וסוכני הביטוח יעבירו אותנו מקופות לקופות ויחתימו אותנו על תפסים. ולכן קבע הממונה על שוק ההון שקופות גמל התגמולים הישנות ימשיכו לקבל ממכם כסף, רק שהם יצבעו את הכסף הזה בסופו של דבר ככסף קצבתי. זאת אומרת שבעצם בקופה עצמה מתנהלים שני חשבונות במקביל. כספים שהופקדו עד 2008 עם הריבית והצמדה שלהם, שעליהם חלים הכללים הישנים, וכספים שהופקדו מ-2008 שהם קצבתיים. אלא מה? הקופה הזאת היא לא יודעת לשלם פנסיה. אין לה מושג. כי מה שיודעת זה לתת לך צ'ק. ולכן אם אני ארצה בסופו של דבר לתרגם את זה לפנסיה, אני אצטרך בגיל פרישה לקחת את הסכום הזה ולבקש לצרף אותו לאיזה כסף פנסיוני אחר שיש לי בקופה אחרת, ואז אני אוכל לקבל משם את הפנסיה. אם אתם רוצים, זה העוניות של פעם שבעצם המשיכו להיות קצבתיות. אני מציע לכם, כל שנה מקבלים בסוף השנה את הדוח הזה של קופות הגמל, נכון? שבעצם יש שתי אפשרויות לגבי מה עושים עם הדוחות האלה. אפשרות אחת זה ישר לזרוק את זה לפח, ואפשרות השנייה בשביל להשקיט את המצפון זה להסתכל ולתייק. אבל לא ממש להסתכל, לפתוח ולתייק. רוב האנשים יש להם את הפחד, הם אפילו לא מסתכלים על מה רשום שם, יש את הדוחות האלה. צריך להסתכל. בכל הדוחות האלה למטה, או בעמוד השני, יש לכם פירוט מדויק שבו כתוב חיסכון הוני, חיסכון בקופה לא משלמת לקצבה, חיסכון בקופה משלמת לקצבה, ואז יש לכם אפשרות לדעת איפה אתם עומדים, איזה כסף אתם יכולים למשוך בפטור ממס, ואיזה כסף אתם לא יכולים להוציא, בין אם תרצו ובין אם לא. אז תיקון 3 בא ואומר שיש מסלול אחד בלבד, שזה מסלול קצבה, כמו שאמרתי. ההחלטה על אופן משיכת הכספים נעשית בגיל פרישה. ביטול העדפה במועד ההפקדה. העדפה בגיל פרישה אומרת את הדבר הבא. אדוני הנכבד, כל שקל שאתה מפקיד הולך למטרה אחת והיא חיסכון פנסיוני. אבל כשתגיע לגיל פרישה, אז אנחנו ניתן לך אפשרות להחליט. מה אנחנו ניתן לך אפשרות להחליט? אמרנו הכל קצבה, מיד אנחנו נגיע לזה. החקיקה הראשונית מדברת על פנסיית מינימום. קובע החוק, שימו לב, פנסיית מטרה בסך 4,481 שקלים לחודש. ובעצם המספר הזה הוא מספר מאוד חשוב, הוא מתעדכן פעם בשנה בחודש מרץ, והמשמעות שלו היא כזאת. תעבדו ותעבדו ותעבדו ותעבדו, אתם חייבים להגיע למינימום הזה. אם יש לכם את המינימום הזה, אין בעיה. מעבר למינימום הזה, תוכלו להוציא כספים גם במשיכה חד פעמית. מי שלא מגיע למינימום הזה, אין מה לדבר, לא יכול להוציא את הכספים במשיכה. עכשיו, איך מחשבים את המינימום? איך עושים את הדבר הזה? לוקחים את המקדם הנהוג בשוק. היום המקדם הנהוג בשוק נע באזור הבין 200 ל-210. מה משמעות המספר 200? משמעות המספר 200 היא כמה חודשים נותרו לי לחיות אחרי שהגעתי לגיל פרישה. זאת אומרת, אם אני בן 67, 200 חודשים, אנחנו מדברים על זה שאני אחיה עוד 17 שנה. אוקיי? אתם איתי? בהכירי את הנפשות הפועלות בבית, זה יקרה אם אני אהיה חירש. אבל באופן עקרוני, המטרה היא שאני אגיע לגיל 84. תיקון מבהיר מאוד מאוד חשוב, מדבר על קצבת מינימום שתחושב תוך התייחסות לכלל הקצבאות המשולמות לעמית. עכשיו בוא נתרגם את כל הדברים האלה לשפה מאוד מאוד פשוטה. שימו לב לדבר הבא. כסף שהופקד עד 2008, אמרתי, חלים עליו הכללים הישנים. עכשיו אני מדבר על הכספים של, שהם כספי קצבה בלבד. יש כאן למעשה שלוש אפשרויות. יש מצב קיצון אחד, יש מצב קיצון שני, ויש את המצב הנורמטיבי שבו אני בעצם פה בא כדי להסביר לכם גם אותו, והוא בעצם התכנון עצמו. מה אומר כל מצב קיצון? מצב קיצון אחד אומר, תשמע,
הכסף הזה, חסכתי לפנסיה, וכל מה שהפקידו לי, והמעביד, וכו' וכו', והכל יושב בפנסיה, אין שום בעיה. כשאני אגיע, מתי שאני רוצה, בגיל פרישה, לא בגיל פרישה, אני רוצה את הכסף, לא מעניין אותי כלום. מס הכנסה אומר, אין שום בעיה. אתה רוצה את הכסף, כמה מס אתה צריך לשלם עליו? 35%, שימו לב, זה לא 35%, זה 35% או המס השולי לפי הגבוה מביניהם. זאת אומרת שאם אני ב-48% או ב-50% מס שולי, אז אני צריך לשלם על זה 50%. אני צריך לחשוב באיזה שנה אני מחליט להוציא. המס חל על רווחים, חל על רווחי הצמדה, חל על הקרן, חל על הכל, אין הפרדה. החלטת שאתה מושך 35% או השולי. זאת האופציה הראשונה. דרך אגב, שלא תתבלבלו, בכל גיל זאת האופציה. בכל גיל זאת האופציה, זאת אומרת, גם אם הגעתי לגיל 70 ויש לי כסף בפנסיה ואני רוצה למשוך אותו, אני משלם עליו את הקנס הזה, 35%. זה חל גם על כל כסף שהוא קצבתי, גם לפני 2008. זאת אומרת, זה חל על כספים קצבתיים לפני 2008 ועל כל מה שהופקד בכלל מ-2008. אוקיי? אז אנחנו במצב הקיצון הראשוני שאומר משלם מס על הכל. עכשיו אני עובר למצב הקיצון השני. הגעתי, יש לי חיסכון פנסיוני, מה אני עושה איתו עכשיו? אני רוצה למשוך אותו במשיכה חד פעמית ולא לשלם מס. איך אני עושה את זה? לא, פריסה זה נושא של פיצויים. אני עכשיו בכלל עוד מדבר על הסכום הקצבתי. יש לך קופה פנסיה במבטחים עכשיו. מה אתה עושה? אתה רוצה להוציא את הכסף פטור ממס. איך אתה עושה את זה? כאן אנחנו נמצאים בקצה השני, והקצה השני הוא כל הסעיפים שאני קורא להם סעיפי המסכנים. אנחנו נפרט עליהם את כל הסעיפים האלה בהמשך. כל אלה עם הצרות. נכויות, לא עובדים, כן עובדים, כל הצרות וכל הבלגנים, אלה המצבים היחידים שאפשר להוציא את הכסף הזה בפטור ממס. איך עושים את זה בדיוק? אני אדבר על זה בחלק השני של ההרצאה. יש מצבי נכות, יש ניתוחים, הוצאות רפואיות, יש כל מיני כאלה. עכשיו אני במצב הנורמלי. המצב הנורמלי הוא שאני לא רוצה לשלם מס פה, ותודה לאל אני בריא ואין לי בעיות, ואני עדיין רוצה להגיע למצב שאני ממקסם את החיסכון שלי כמה שיותר. לכן אני צריך בעצם להציג לכם שני סוגי טיפוסים, ואתם בעצם צריכים למצוא כל אחד את עצמו בין האנשים האלה. הטיפוס הראשון הוא הטיפוס העוני. הטיפוס השני הוא הטיפוס הקצבתי. מה הם שני הטיפוסים האלה? זה שני אנשים שיוצאים לפנסיה, כאשר שניהם רוצים למקסם את המס כמה שיותר, זאת אומרת לשלם כמה שפחות מס, אבל זה רוצה כמה שיותר כסף בכיס, וזה רוצה כמה שיותר כסף שיהיה לו מדי חודש. אוקיי, איך עושים את זה? הרובד הראשון, שימו לב, הרובד הראשון משקף סכום של 880 אלף שקל. הרובד הראשון משקף סכום של 880 אלף שקל. מה זה 880 אלף? 4,400, שזה הקצבת מינימום, כפול, אמרנו, מספר החודשים שנותר לי לחיות, 200. זה 880 אלף שקל. מי שצבר עד, יש לו 880 אלף שקל, גם אם הוא נורא נורא רוצה לקבל את הכסף במשיכה חד פעמית, הוא לא יכול. הוא חייב לקבל את זה בצורה של קצבה, וזו הקצבה המזערית. והוא כמובן גם לא משלם עליה מס בגלל שיש איזשהו פטור ובגלל מדרגות מס ובגלל נקודות זיכוי ועוד כל מיני כאלה. שורה תחתונה, גם אם אתה טיפוס כזה וגם אם אתה טיפוס כזה, החלק הזה מביא אותך לזה שאתה חייב לקבל פנסיית מינימום. אם יש לי רק 500,000 שקל, אז מה קורה אז? אז לוקחים את 500,000 שקלים, מחלקים אותם ב-200 והפנסיה שלי תהיה 2,500. דרך אגב, אם תעשו חשבון, תיקחו משכורת חודשית של 8,000 שקל, 9,000 שקל, תכפילו אותה ב-35 שנות עבודה, כפול 18 ושליש, עובד ומעביד, אתם לא תגיעו לסכום של 880. זאת אומרת, מי שנמצא בלבל של שכר של עד 8-9, הוא בכלל יכול לעבור להמשך ההרצאה. אוקיי? עכשיו אנחנו מדברים על אלה שיש להם יותר. כאן נכנס הרובד השני. הרובד השני משקף סכום שיכול להביא אותי בסופו של דבר עד 1,540,000 במצטבר. עד 1,540,000 במצטבר. זה תיקון 3, תכף אני אראה לכם בתיקון 190 איך לקחו את זה ופרטו את זה לרמת עבודה יומיומית, שזה לא רק יישאר בנוסחאות כאלה יפות. מה קורה כאן בעצם? בוא נחשוב, בוא נלך הפוך. בוא נחשוב על הבן אדם הקצבתי.
אם יש לו 1.5 מיליון, בואו נעגל את זה 1.5 מיליון, אני מחלק את זה ב-200, כמה אני מגיע לפנסיה? של 7,500. יש פטור מסוים על פנסיה שנגיע אליו מיד בהמשך, תורידו את הפטור, היתרה עם מדרגות המס, מה המשמעות שהבן אדם לא משלם מס. ולכן השוו את המקום של זה עם המקום של זה. וזה אומר שאם אתה לוקח את זה כקצבה, אתה עדיין לוקח את זה כקצבה ללא מס. אבל, וכאן האבל הגדול, וכאן הבחירה שלכם, יש לך אפשרות למשוך את כל הכסף בהיוון פטור ממס עד הגובה הזה. כי מס הכנסה בעצם אומר, שיטה חדשה, שאתה יוצא לפנסיה, אתה מקבל ממני סל של פטור. בתוך הסל של הפטור הזה, תעשה מה שאתה רוצה, כל עוד הוכחת לי, שיש לך מינימום מסוים. לכן הדבר הכי חשוב קודם כל זה להגיע למצב שאני מגיע לגיל פרישה ויש לי לפחות את הפנסיה הזאת, כי מכאן יש מקום לתכנונים. כל עוד אין לך אז אין מה לעשות, אין מה לתכנן איתך בכלל, אוקיי? אז אפשר להבין ואפשר לקחת כקצבה, ומה אפשר עוד לעשות? אפשר לשלב. יש את היכולת בתיקון 190, הוסיפו את היכולת המאוד חשובה לשלב. אני יכול לבוא ולהגיד, תשמע, 80,000 תתרגם לי לפנסיה, זה הבנתי. עכשיו כמה נשאר לי פה? 600? אני רוצה 200 עכשיו אליי לכיס, פטור ממס, ואת ה-400 תתרגם לי לקצבה. אין שום בעיה. המשחק והשליטה בידיים שלכם, אתם תראו בהמשך כמה משחק החוק הזה נתן בעקבות השינוי חקיקה הזה. מעבר לזה, יש לי 2 מיליון שקל. מה קורה עכשיו? אם אני רוצה לתרגם את זה לפנסיה, אז אני משלם עליה לפי המסה, שולי, זו הכנסה, מדרגות, יגיעה אישית, הכנסה רגילה. אם אני רוצה לקבל את זה במשיכה חד פעמית, מה זה לדעתכם? זה כסף שיועד לקצבה, ואני רוצה למשוך אותו באופן חד פעמי. אז מה זה בעצם? זה אמור להיות 35%, נכון מאוד. זה אמור להיות 35%, ואכן זה היה 35%. זה מה שהיה בחוק ב-2008, ותיקון 190 בא וקבע שהסכום הזה גם ימוסה לפי המסה שולי. גם כאן לפי המסה שולי. זאת אומרת שיכול להיות שאני אגיע לגיל פרישה, ומכל הכספים בכל הקופות יש לי 1.8 מיליון, אני יכול להחליט שה-880 הראשונים אני רוצה אותם כפנסיה של 4,000, את ה-600 ומשהו אחרים אני מושך פטור, ואת הסכום הנוסף אני גם מושך במשיכה חד פעמית, ואני משלם עליו מס. איזה מס אני משלם? מס שולי. אני אגיד באמרת אגב, שגם את הסכום הזה ניתן לבצע עליו פריסה ולחסוך מס, ככה שרמת תכנוני המס פה היא אין סופית מהבחינה הזאת, כמובן למי שאנחנו מדברים שיש כסף. עוד מילה אחת נורא חשובה, זה ההערה הזאת. קצבת המינימום תחושב תוך התייחסות לכלל הקצבאות המשולמות לעמית. מה זה אומר? מה אני הייתי צריך להוכיח כדי שאני אוכל למשוך כסף במשיכה חד פעמית? מה הייתי צריך להוכיח למס הכנסה? שיש לי קצבת מינימום. אומר הסעיף, רגע, אין לי בעיה שלא תוכיח את זה על הכסף שיש לך בקופה כרגע. אם אתה נניח פורש מהמשטרה, ויש לך מהמשטרה כבר פנסיה של 6,000 שקל, אז בזה שיש לך פנסיה ישנה של 6,000 שקל, מבחינתי אתה כבר עברת את המדרגה הראשונה. המשמעות היא שכל הפורשים של משטרה, של צבא וכל אלה, שבעצם יש להם אפשרות להוכיח שיש להם פנסיה מזערית, ברגע שהם פורשים הם יכולים כבר הרגע לקבל החלטה על כל הכספים במגדל ועל העבודה החדשה שלהם, שבא להם למשוך את כל הכסף פטור ממס. זה נורא נורא משמעותי. ההערה הזאת, וקחו אותה בחשבון לגבי... תקציבית, כל מי שנמצא בפנסיות ישנות, נוספות, כל מי שיש לו עיריות, כל החבורה הזאת. ברגע שיש לך פנסיה שמעל 4,000 ומשהו, אתה דילגת אוטומטית לפה. המשמעות היא שאתה יכול להוציא את הכסף בלי מס. אז זה תיקון 3. עכשיו, תיקון 3, מה שיפה בו זה שיש לו היגיון והכל נחמד ויפה. כן. מי שיש לו פנסיה תקציבית, מעל 4,000, יכול למשוך עד 1,540,000 ללא מס? לא, מושך את ה-600. זה נגמר בפנסיה ההיא, יכול את ה-600. עכשיו, בדיוק מה שאתה שואל, זה בדיוק הייתה הבעיה. תיקון 3 היה מאוד יפה, נחמד, באים, מרצים, מסבירים, הולכים הביתה, ושואלים איך עושים את זה, אף אחד אין לו מושג. ואז הגיע התיקון החדש, שבעצם לקח את זה לרמה הפרקטית. עכשיו, מה שאני עושה, במעבר אחד, אני עובר לדבר על מענק פרישה, אני לא מבולבל, זה בסדר.
אני אדבר על פנסיה, ואז אני אסוף יחבר לכם את כל שלושת הדברים האלה ביחד למהפכה הגדולה. אז קודם כל הבנו שהכל הולך לקצבה. הבנו שכספים שעד 2008 הולכים לתגמולים, סבבה, נדבר עליהם בהמשך. בואו נדבר בכמה מילים על מענקי פרישה, ואתם תכף תראו שזה נורא נורא קשור לטבלאות האלה. וההחלטות שאני מקבל היום על פיצויי פיטורין שאני מקבל, ישליחו לי על הפנסיה העתידית שלי, ורוב האנשים בכלל לא יודעים את זה ולא מבינים את ההשלכות. בואו נדבר על מיסוי מענק פרישה, ממש בכותרות, כי אני מניח שרוב האנשים מכירים. פרישה זה ניתוק מוחלט, שעובד מעביד וכו' וכו'. מהו מענק פרישה? מענק פרישה זה כל הסכומים ששולמו בפרישה, לרבות פיצויי פיטורין, מענקי הסתגלות, פדיון ימי מחלה, מענקי אי-תחרות. כל מה ששייך לפרישה של העובד נכנס כמענק פרישה. מה אתם אומרים? פדיון ימי חופש? פדיון ימי חופש אינו חלק ממענק הפרישה. פדיון ימי חופש זה שכר לכל דבר ועניין. צריך לזכור את זה. הוא לא נכנס לחישובים האלה, הוא לא משפיע על כל הדברים האלה. דרך אגב, במאמר מוסגר אני אגיד שפדיון ימי חופש אפשר גם לעשות פריסה לגביו. זאת אומרת, אם אני רוצה, אני יכול לבצע פריסה גם על פדיון ימי חופש ולחסוך מס, אבל זה ככה על הדרך אני אומר. איך משלמים מס על פיצויי פיטורין? משלמים מס עד גובה משכורת אחרונה, או תקרה של 12,360 כנמוך מביניהם. זאת אומרת שאם עבדתי 10 שנים במקום עבודה, ויש לי משכורת של 15,000 שקל, אז מה שעושים מהסכום שאני אמור לקבל, פותרים אותי ממס מ-12,360 כפול 10, ועל ההפרש אני צריך לשלם מס. אוקיי? זה ברור? מה האפשרויות העומדות בפני עובד שקיבל מענק פרישה? עובד עוזב את מקום העבודה. הוא עוזב את מקום העבודה, מעביד נותן לו מענק, נותן לו פיצויי פיטורין. עושים לו חישוב, עבדת 10 שנים, משכורת 7,000, 70,000 שקל פטור, 90,000 שקל חייב, נניח. מה אני עושה עם הכסף הזה? כאן אנחנו נלמד שלא תמיד נכון לקחת את ה-70,000 פטור. זה בדיוק מה שאתם באתם לשמוע פה, שצריך לשבת ולחשוב טוב טוב לפני. אבל נניח לצורך העניין, לקחתי את הפטור עד הסוף, אין בעיה, 70,000 פטור, 90,000 חייב. אופציה ראשונה זה לשלם מס בשנה שבה שולמו פיצויים. זה אומר שבעצם ההכנסה שהיא מעבר לפטור, מדינה, מס בהתאם להכנסה השנתית. זה דרך אגב יכול ליצור אפשרות גם להחזר מס. שווה לבדוק את זה. כל מי שעוזב עבודה בתחילת שנה, שווה לו לבדוק בסוף שנה אם מגיע לו החזר. כי מה קרה בעצם? אם הוא בחר באפשרות הזאת, אז לא הייתה, הרי צרפו את זה להכנסה של ינואר או פברואר, הורידו על זה מס יותר מדי גבוה, ובסופו של דבר בחישוב שנתי יכול להיות שמגיע לך בחזרה כסף. זאת האופציה הראשונה. האופציה השנייה היא רצף זכויות לפיצויים, אני פחות אכנס לזה עכשיו, פחות מעניין אותי כרגע, הרעיון הכללי הוא שאני עובר ממעביד למעביד, ולמעשה אני לא נוגע בכסף. אם לא קיבלתי אותו, אני משאיר אותו בקופה, אם קיבלתי אותו, אני ממהר לשים אותו בחזרה בקופה. זאת אומרת שבמונחי מס הכנסה אנחנו אומרים שאין אירוע מס, לא קרה למעשה כלום. אתה מדבר על שני חלקים של מעסיק גם של קופה? בדרך כלל הוא מוכר משני סכומים, מעסיק ושל קופה. נכון, ואת צריכה להגיע למצב שאת לא קיבלת כלום. זאת אומרת, אם יש קיבלת ממעסיק, את צריכה מיד להפקיד את זה בקופה. מה בעצם הרעיון? הרעיון הוא שאם תמצאי עכשיו מעביד חדש תוך פרק זמן מסוים, החוק אומר שנה, את יכולה למעשה לשרשר את שני המעבידים, ואז שתעזבי את המעביד השני, ייקחו את שני המעבידים כאילו זה תקופה אחת. ויש לזה יתרונות, יש לזה יתרונות של אולי פטור גבוה יותר, יש יתרונות של דחיית מס, יש תכנון מס במקרה של פטירה, יש כל מיני דברים, אוקיי? זה האפשרות השנייה. האפשרות השלישית זה רצף זכויות לקצבה. רצף זכויות לקצבה זה אומר שיושב לי כסף בפנסיה, יושב לי כסף בפנסיה, ואני בעצם לא נוגע בו. אני מבקש להשאיר אותו למטרה של פנסיה, אוקיי? אני עובד במקום עבודה, המעביד יפריש לי לביטוח מנהלים. אני עוזב את הביטוח מנהלים, עוזב את מקום העבודה, כן, יושב לי שם, חלק מהפיצויים שהמעביד צריך לשלם לי יושבים בביטוח מנהלים, אני מחליט שאני לא מושך את הכסף, אלא אני משאיר אותו ליום שבו
אני אקבל פנסיה. האם במהלך התקופה בהמשך אני יכול למשוך את הכסף ולהתחרט? מה אתם אומרים? לא. החלטתי שאני משאיר את הפיצויים האלה לפנסיה. האם עוד שנתיים אני יכול להתחרט? כן, אני יכול להתחרט. בכל רגע נתון אני יכול להתחרט, וברגע שאני אתחרט, יראו את יום מועד החרטה כאילו זה היום פוטרתי, ויעשו לי היום את החישוב. לכן, מס הכנסה פה לפעמים בודק, שאתה לא בכוונה מתכנן פה משהו, ואתה מתחרט במקרה, בשנה שאתה לא עובד בה, או בשנה שאתה במשהו לי מאוד נמוך, ואז למעשה עבדת על מס הכנסה, כי השארת את זה לפנסיה, אבל לא ממש השארת את זה לפנסיה. אז זאת אפשרות שצריך לקחת אותה בחשבון. שימי לב, השני אומר, אתה לא נוגע בכלום. היה מגיע לך 200 אלף שקל, 100 פה ו-100 פה, מבחינתך השארת את הכל. כאן אתה יכול למשוך חלק פתור, חלק להשאיר לקצבה. וכאן אני יכול להשאיר לקצבה רק כסף שיושב מלכתחילה שמה. מי שמכיר את זה בתפסי 161, אתם עובדים במקצוע, אז אתם מכירים את הקוד 6, קוד 4, זה קוד 6. קוד 6 זה אומר שזה כסף שישב מלכתחילה בקצבה, ולכן בעצם מה שאני עושה, אני משאיר אותו שם. אתה שזה מענק של פיצויים, מחלה, הסתגלות, איך זה... מעולה, זה חלק מהפיצויים שיושב בקצבה, שאתה, זה נניח אם אתה במבטחים, זה השמונה ושליש, או אם אתה במבטחים זה השישה אחוז. זאת אומרת, זה חלק הפיצויים שלך שיושב בקופה קצבתית. האופציה הרביעית והאחרונה היא פריסה. פריסת פיצויי פיטורין, המשמעות היא שבעצם אני היום צריך לשלם מס על 400 אלף שקל בשנה הזאת. אוקיי, פריסה יכולה לאפשר לי לקחת את הסכום הזה, ולחלק אותו לשנים הבאות בהתאם לרמות ההכנסה שאני צופה. למי כדאי לעשות פריסה? מי שיש סכום גדול והוא יודע שבשנים הבאות או שהוא יעבוד פחות או שהוא יושב ורואה טלוויזיה ורואה שיש תוכנית כלכלית שאומרת שמדרגות המס ילכו וירדו, למרות שאנחנו יודעים שעל זה לא תמיד אפשר לבנות, אבל זה יכול לבצע פריסה. הכללים של פריסה אומרים שכל 4 שנות ותק זה שנת פריסה אחת. זאת אומרת, אם עבדתי 20 שנה, אני יכול לפרוס ל-5 שנים. עבדתי 24 שנה, אני יכול לפרוס ל-6. עבדתי 28 שנה, אני יכול לפרוס ל-6. נעצר ב-6. מספר השנים המקסימלי זה 6, ועוד מילה אחרונה לגבי פריסה. פריסה היא בשנה הזאת פלוס השנים הבאות. אם פרשתי ביולי, ואני פורס עכשיו לשלוש שנים, אז זה יהיה ל-2014, 2015 ו-2016. לידיעתכם, במידה ועזבתי את מקום העבודה, בשלושה חודשים האחרונים של שנת המס, אוקטובר, נובמבר ודצמבר, יש לי אפשרות לקחת את הפריסה הזאת ולהתחיל את כולה מהשנה הבאה. ואז היא תתחיל לי למעשה ב-2015, 2016 ו-2017. עזבתי ב-31 לאוקטובר, יש לי פיצויים, אני רוצה לפרוס לשלוש שנים. עכשיו, אני יודע שאני השנה מרוויח מיליון שקל. אני לא רוצה, לא, אני יכול לקחת. אני יכול, אני לוקח את הכסף, אבל אני עושה את ההתחשבנות מול מס הכנסה עכשיו, כשמס הכנסה כבר לוקח בחשבון שאת הפריסה אני מבקש להתחיל בשנה הבאה, כי אני הולך לדוג דגים, אני לא הולך לעבוד. בהחלט, הוא עושה לך את זה. הוא קובע לך את אחוז המס. אתה הולך... לא, לא. אתה קיבלת מענק פרישה, אתה במשהו לי השנה של 50, בשלושת השנים הבאות אתה צפוי להיות 30%. מס הכנסה פורס, והוא אומר לך, עכשיו תן לי את ה-30% של השנים הבאות. הוא לוקח את הכסף עכשיו, אין בעיה, אבל הוא נותן לך ליהנות מהמדרגות הבאות. אז הוא מתחשבן יותר מה שיהיה בפועל בשנים הבאות. בדיוק, אז בעצם אתה אומר, איך קובעים את זה? אז כל אחד יבוא ויגיד, תשמע, נראה לי אני לא הולך לעבוד בשנים הבאות, אתה פטור ממס, אוקיי, פטור. ולכן כל שנה אתה הופך להיות שכיר שחייב בהגשת דוח עד שגמרת את תקופת הפריסה. אז אני חוזר שוב, פריסה טובה למי שצופה בשנים הבאות ירידה בהיקף ההכנסה או צופה ירידה במס השולי. תשימו לב, לפני, עכשיו המס השולי המקסימלי עומד על 50%, 48 פלוס 2. אבל מי שפרש נניח ב-2008,
היה עד לירידה הדרגתית. זאת אומרת, גם אם הוא נשאר באותה רמת הכנסה, הוא זכה בהמון המון אפשרויות מעצם זה שהוא פרס את, את הכסף. עוד מילה אחת אני רק אגיד. אם פרשתי ב-30 לספטמבר, מה דעתכם? מה קורה אז? אמרתי 3 חודשים האחרונים של השנה. מה קורה ב-30 לספטמבר? זה לא ב3 חודשים. הוראת ביצוע פנימית של מס הכנסה קובעת שיום הפרישה, במידה והוא ב-30 לספטמבר, רואים אותו הראשון לאוקטובר. ו-31 בדצמבר רואים אותו הראשון בינואר. לכן יש אפשרות בעצם מלכתחילה, אמרו יאללה, אין לנו כוח לכל הוויכוחים האלה עכשיו, כל העורכי דין שמעלים אותנו בכל מיני טענות, קחו עוד יום ותעזבו אותנו. עכשיו מה יהיה? אז מה עם ה-29? אבל אוקיי, זה נשאר ככה וזה עובד ככה כל השנים. פריסה אחורה גם אפשרית, היא בדרך כלל, רוב המקרים היא פחות פופולרית, כי בדרך כלל הבן אדם שהוא פורש, הוא בקו עלייה ברמות ההכנסה, ואז אחרי הפרישה הוא צופה ירידה. אבל באופן עקרוני, אותם כללים, אתה יכול לעשות פריסה אחורה. אותו דבר בדיוק. זהו. סעיף 9א לאחר תיקון 190, ואני מחבר לכם סוף כל סוף את כל העסק. סעיף 9א מדבר על פטור מפנסיה. אוקיי? נכון, דיברתי, אני מזכיר שוב, דיברתי בהתחלה על הכספים לפנסיה, עכשיו דיברתי על פיצויים, עכשיו אני מדבר על הפנסיה, ואחר כך נעשה את החיבור. יצאתי לפנסיה, מגיע לי פטור או לא מגיע לי פטור. אם אני לא עומד באחד משני הכללים הבאים, אז אני משלם מס, שתכף יגיד אותם, אז אני משלם מס מלא על הפנסיה כמו משכורת, מדרגות מס רגילות לכל דבר ועניין, אוקיי? אם פרשתי בגיל 50, יצאתי בגיל 50, משלם מס מלא. רק שתי אפשרויות יכולות לזכות אותי. לא, אז הנה, בדיוק אני בא להגיד. רק שתי אפשרויות אני יכול לקבל פטור על הפנסיה. וגם לא פטור, כן, או זה או זה. אפשרות ראשונה זה גיל פרישה, ואפשרות שנייה זה נכות של 75%. נכות לצמיתות של 75% מקנה לי את הפטור. עכשיו, היו פה הרבה מאוד עיוותים בשנים קודמות, כי פעם גיל פרישה היה 65-60, ופעם הסעיף של הפטור הזה לא היה גיל פרישה, הוא היה 60-55. ואז מה קרה? בן אדם בן 58 קיבל החלטה שהוא פורש, כי מה הוא ידע? שבגיל 60 הוא הולך לקבל פטור. ובעודו מגיע לגיל 60, לקחו לו את הגיל 60 והזיזו אותו ל-65. ובעודו רודף אחרי 65, הוא ממשיך לרוץ אחריו ומגיע ל... 67 הוא מגיע למסקנה שבמדינה הזאת נכות 75% זה הרבה יותר קל לקבל את הפטור. אוקיי, עכשיו בואו נראה מה אנחנו עושים עם זה. הגדרות. קצבה זה קצבה המשתלמת מעת מעביד או קופת גמל, על פי ביטוח אובדן כושר עבודה למעט קצבת שאירים. זאת אומרת, בהגדרה פנסיה, שאנחנו מדברים על פנסיה, לא מכניסים ביטוח לאומי ולא מכניסים קצבאות שאירים. זה תיקון מאוד חשוב בחוק הזה שתשימו אליו לב. נניח שאני נשוי לגברת והגברת הלכה לעולמה. מגיע לי, חוץ מהפנסיה שלי, מגיע לי פנסיית שאירים שלה. עד התיקון הזה חיברו את הפנסיות האלה ביחד. החל מהתיקון הזה מלפני שנתיים, הקצבת שאירים יש לה פטור נפרד עד 8,470 שקל לחודש. זאת אומרת, אני יכול לקבל פנסיה שלי ויכול לקבל שאירים שלה. השאירים שלה לא נחשב כל עוד הוא לא עובר את התקרה, ואת שלי אני מתחשבן בנפרד. קצבה מזכה זה סך הקצבאות עד 8,000, גיל פרישה דיברנו, והנה ההגדרה החשובה ביותר בסעיף. ההגדרה הזאת מדברת על גיל זכאות. מהו גיל זכאות? גיל זכאות, שימו לב, זה גיל הפרישה, או הגיל בו החל לקבל קצבה מזכה לפי המאוחר מביניהם. בוא ניקח גבר, אמרנו שגיל פרישה זה 67. אם הוא יצא לפנסיה מוקדמת בגיל 63, אז מה גיל הזכאות שלו? 67, אמרנו המאוחר ביניהם. אבל אם הוא החליט לדחות את הפנסיה, והוא עכשיו בגיל 70, מתחיל לקבל רק את הפנסיה, אז גיל הזכאות שלו יהיה גיל 70. זה מאוד מאוד חשוב, ומיד תבינו למה. זאת אומרת, גיל הזכאות הוא המאוחר מבין גיל פרישה, או הגיל שהוא החל לקבל קצבה. הסעיף אומר, איך מחשבים את הפטור? יש לי 10,000 שקל פנסיה, ויש מדרגות מס, אני צריך לשלם עליהם, אבל לפני זה מגיע לי פטור. מה10,000 האלה אני מוריד את הפטור, ואחרי שאני מוריד את הפטור, אז אני משלם מס.
מישהו זוכר את הפטור בנוסח הקודם? לא כולם. הפטור בנוסח הקודם היה כזה. תיקח את הגובה פנסיה שלך, תשווה אותה לתקרה שהיא 8,470, ועל הנמוך מביניהם תיתן 35%. זה מה זה הנוסח הקודם. זאת אומרת, אם הייתה לי פנסיה של 6,000, אז 35% מ-6,000. ואם הייתה לי פנסיה של 10,000, אז 35% מהתקרה שזה 8,470. עד לפה בסדר? זה הנוסח הקודם. הנוסח החדש הוא זה. נקבע ששיעור הפטור יעמוד על 67% מתקרת הקצבה המזכה. מה בולט כאן? רמז יש קו מתחת. נכון, תקרת הקצבה המזכה. זאת אומרת, שימו לב טוב, שהפטור הוא קבוע. הוא לא פונקציה של גובה הפנסיה. בעצם מה שהם אומרים פה זה שלא משנה כמה פנסיה יש לך. זה הפטור. הפנסיה שלך היא 30,000, זה הפטור. הפנסיה שלך היא 5,000, זה הפטור. זה הטבה תלוי למי. תלוי למי. כמה הסכום של... רגע, 8,470, זה התקרה המזכה. בכפוף להוראת השעה, תבוצע העלאה בהדרגה. בשנים 2012 עד 2015, זה השנה שאנחנו נמצאים היום, אחוז הפטור עומד על 43.5%. זאת אומרת, פנסיונר היום שיוצא לפנסיה, משלם, מקבל פטור של 43.5 כפול 8,470. שזה אומר 3,684 שקל לחודש. סליחה, כמה התקרה המזכה? 8,470. שזה אומר 3,684 לחודש. זה אומר שלא משנה מה גובה הפנסיה, זה נשאר 3,684. ב-2016 זה הולך לעלות ל-49%. ב-2020 זה הולך לעלות ל-52%. ובכפוף לאיום האיראני זה יהיה גם 67% בשנת 2025. עד שישנו, עד שלא נהיה פה, זה המאפי המוקדם מבין השניים. אוקיי, אז זה המצב, ועכשיו בואו נעשה דוגמה קטנה, ממש פשוטה. אני שוב חוזר, המצגות יהיה לכם אותם, תוכלו לקבל אותם, הכל בסדר. דוגמה מספר אחת, אדם בן 67 החל לקבל פנסיה של 10,000, מה החלק החייב במס, על מה הוא משלם מס? אם הוא היה בן 65, מה הייתה התשובה? על הכל. על הכל. מכיוון שהוא בן 67, הוא הגיע סוף כל סוף לנחלה והוא בגיל פרישה. אז גמרנו, שימו לב, זה כפול זה, אמרנו שהפטור הוא קבוע, 3,684. ולכן על ההפרש הוא ישלם מס. יש לכם את הדוגמאות, אין צורך לרשום, אתם תקבלו את הכל, אני שוב חוזר, נכון, קרן? יקבלו הכל. אוקיי. דוגמה מספר 2, מה קורה כאן שזה 4,000 שקל? מה דעתכם, מה הפטור הפעם? אותו דבר, אמרנו אין הבדל, 3,684 שקל, ולכן 316 זה מה שנשאר. עכשיו בעצם שאני אומר זה מה שנשאר, המשמעות היא שעל הדבר הזה יש עוד חישוב מס עם מדרגות מס ונקודות זיכוי וכולי. אז הוא לא משלם כלום. בדיוק, אז הוא לא משלם פה כלום. ולכן אתה הגעת בדיוק למסקנה שאני בא עכשיו. נכון מאוד, וזה בדיוק מה שאני מיד אגיד בשקף הבא. מסקנות. אין חשיבות לגובה הפנסיה בקביעת הפטור. הבנו שזה קבוע, נתון קבוע. מסקנה השנייה היא, כשיש הכנסות נוספות, יש משמעות לשיטה החדשה. זאת אומרת, כל עוד אין לך הכנסות נוספות, אז באמת גם ככה וגם ככה לא היית משלם. אבל אם יש הכנסות נוספות, צריך לקחת את זה בחשבון. הדבר השלישי, זה לתת לכם נתון רק לידיעתכם. סף המס. בשנת 2014, למקבלי פנסיה שזאת ההכנסה היחידה שלהם, שימו לב, גבר 8,600, אישה 9,500. ממה נובע ההבדל? ההבדל נובע מחצי נקודת זיכוי שיש לאישה. 2,75 מול 2,25. ולכן, הסף המס לגבר הוא 8,600, ולאישה 9,500. זאת אומרת שבגדול, התיקון הזה, וצריך להגיד את הכותרת הראשונה שלו, הוא לא פגע בבעלי הכנסות נמוכות, הוא היטיב איתם. אין שום בעיה, הם מגיעים למקומות שהם לא משלמים מס ממילא. דרך אגב, אלה האנשים שגם אין להם הרבה מה להתלבט. קיבלת פיצויים, תמשוך את כל מה שאתה יכול, כי ממילא לא יקרה כלום, תכף נגיע לזה בעצם, מיד אני אגיע לזה. אז התיקון הזה משמעותי לבעלי הכנסות הגבוהות יותר. עכשיו, לפני שאני נכנס לתיקון 190 עצמו, שאלות, כן. אם אני
לפי סעיף 3. כן. הדוגמה הקודמת, שהורדת מ-10,000 את ה-3,450, זאת אומרת, הגבר על השאר לא ישלם כלום, כי... לא, ה-10,000 זה כבר... הסכום הזה זה ה-10,000. זה 10,000, שים לב, בדוגמה הקודמת היה לך 10,000, הורדתי את הפטור כבר, נשאר 6,316, סף המס לגבר זה 4,800, אז הוא משלם פה משהו, הוא ישלם לא הרבה, אבל הוא ישלם, כן. למי שיש פה שתי פוליסות וביטוח מנהלים הישן שלפני 1990, יש לו גם הונית וגם קצבתית. ההוני לא מעניין אותי. תכף אני אגיד למה זה מעניין, כי בראשון ינואר 2008 ששמעת, ההונית כבר לא רלוונטית, לא מעניין, אלא מה? שהמעביד המשיך להזריב את החלק של ההונית להונית, את החלק של הקצבתית לקצבתית עד עצם היום הזה. אז הקופה הייתה צריכה את כל הכספים לקבל ולרשום אותם כ... צריך לתקן את כל הדרך, נכון מאוד. זה מה שמסתכלים לעשות את זה. אז זה כבר, יש מאוד, הרבה מאוד דברים יפים שאני אסביר לך פה, ואז נתקלים במילה חברת הביטוח. כן, נכון. זה איזה מין מילה כזאת קשה. לקבל נתונים ממנה, להוציא ממנה נתונים, לעשות דברים, אבל בסדר, צריך להכיר לדעת בתוך עולמנו אנחנו נמצאים, אין לי מה לומר לך על זה, כן. אני יכול לדעת בנושא הזה, אולי בקצרה, שמעתי משהו על חשיבות של אם תוך 30 שנה עד לפנסיה שלי, מושכת פיצויים, לא משנה כמה... הכל נחמד ויפה, אני לא אגע בזה בקצרה, זו ההשתלמות שלך פה. אה, אני לא מגיע לזה? אני יודע שיש לך את המצגת והסתכלת בדיוק מה השקף הבא, אבל זה בדיוק זה. יש לי תמיד בכל כיתה כזה תלמיד שמכין את ה... הוא מסתכל, אני מתאם איתו מראש והוא מכין לי את השקף הבא. תודה. אני אסמן לך לגבי ההמשך. נוסחת הקיזוז, רבותיי. שימו לב, עכשיו תהיו מרוכזים. דיברתי על פיצויים, דיברתי על פנסיה, דיברתי על שני דברים שלא קשורים בכלל אחד לשני. אז זהו, שלא. הם קשורים. נוסחת הקיזוז לאחר תיקון 190 אומרת כך. הגדרות. מענקים פטורים. זה מענקים פטורים שקיבל עובד ב-32 שנות העבודה שקדמו לגיל זכאות. 32 שנה. אוקיי, תכף, נמשיך. הלאה. מכפיל ההמרה להון. מכפיל ההמרה להון 180 או מכפיל אחר שקבע שר האוצר. מקדם. מקדם מורכב מכל מיני סכומים. 35% מה זה? זה אחוז הפטור שהיה פעם. 8,470 מה זה? יופי, שמח לראות שאתם מקשיבים לי. 180 זה, 32 זה, ו-12,360 מה זה? זה פיצויים. שאלה, שנה הבאה המקדם הזה משתנה או לא? מה אתם אומרים, משתנה או לא משתנה? כן, עם לא משתנה. לא משתנה. למה? זה קבוע, זה קבוע, זה קבוע, ושני אלה ממודדים כל שנה באותו אחוז בדיוק. ככה שבסופו של דבר, המקדם הזה קבוע ורץ איתכם לכל החיים, כל עוד שר האוצר לא משנה את ה-180. המקדם הוא 1.35. אוקיי, יתרת ההון הפטורה, זה הסכום המתקבל מהפחתה של 2-1. 1 זה 67% מתקרת הקצבה המזכה שהוא מוכפל במכפיל ההמרה להון. ושתיים, זה מענקים פטורים צמודים למדד מיום קבלתם עד הראשון הראשון של שנת גיל הזכאות ומוכפלים במקדם. אם אין שאלות, אני עובר לנושא הבא. אוקיי, בואו נתחיל מההתחלה. קודם כל צריך לתרגם את זה. כן, זה מה שאני עושה עכשיו. עכשיו אנחנו עוברים הליך תרגום. מענקים פטורים זה מענקים שקיבל העובד ב-32 שנות, שימו לב, אני מתעלם כרגע מהמילה עבודה. 32 שנים שקדמו לגיל הזכאות. בעצם מס הכנסה אומר, אדוני, אנחנו עברנו לשיטה חדשה. ובשיטה הזאת הכל זה סל משותף. אתה יוצא לגיל פרישה, אני נותן לך פטור פנסיה, אין בעיה. אבל הפטור הזה ייקח בחשבון פיצויים שאתה משכת. מתי משכת? כמה שנים אחורה? 32. עכשיו תשימו לב, מה זה איך הגיעו ל-32? אתם יודעים איך הגיעו ל-32? מאיפה הביאו את המספר הזה? אני צריך בעצם לחשוב 32 שנה קדימה. אמרו, גיל 67 זה גיל לגבר, פרישה לגבר, נוריד ממנו 32, לכמה נגיע? 35. 35 זה גיל אמצע חיים אצל גבר שבו מצפים ממנו להתחיל לחשוב על העתיד שלו ולעזוב את הסוני פלייסטיישן, נכון? זה גיל 35. זה פחות או יותר מה שהגיעו במחשבה. אבל אז תמיד יש איזה יצר של חמדנות קל. למה 32 שנה? אם אפשר בדקה האחרונה, ביום האחרון של החקיקה, ביום האחרון, רבותיי,
להוסיף את המילה עבודה. 32 שנות עבודה זה כבר אופרה אחרת לגמרי. כי זה אומר שכל השנים באמצע שאתה לא עבדת, כל השנים שלא עבדת באמצע מנוטרלים. המשמעות היא שאם פרשתי נניח בגיל 60, ושבע שנים עכשיו אני לא מוצא עבודה, אז סופרים לי 32 שנה מגיל 60. ואם אני בין גיל 40 ל-44 טיילתי, ובין גיל 48 ל-52 לא מצאתי עבודה, כל השנים האלה לא נספרות. ואם חלילה וחס עזבתי מקום עבודה, ופיתרו אותי, ומשכתי פיצויים, ועכשיו הקמתי עסק עצמאי, אז גם זה לא נחשב. זה מנוטרל. וזה אומר שזה מביא אותנו למקום, שבו גם בגיל צעיר, גם בגיל צעיר, אני צריך לשבת ולחשוב, האם יש לפעולה שלי השלכה לגבי העתיד שלי. שאלה מצוינת, ותכף תראה שכן לגבי ההמשך, ויש הוראות מעבר לגבי אחורה. שאלה טובה מאוד, אני אתייחס לזה. רגע, אל תדאגו, שנייה, בוא אני מבטיח לך, אנחנו בסיכום בינינו. זה גם השקף הבא. התחולה, אני אגיד על מי זה חל ועל מי זה לא חל, ואז אני ישר, כל אלה שקיבלו פיצוי לפני 10 שנים, כבר לא מסוגלים עכשיו לשתות, לנשום וכו'. תרגעו, הכל בסדר, לא פגעו בכם. בעיקר עם הפנים קדימה. בואו נראה איך זה עובד. 32 שנות עבודה, קודם כל זה תיקון משמעותי מאוד. זה אומר שילד בן 25 או 28 יכול לקבל החלטה שהוא בכלל לא יודע שהוא יגיע לגיל פרישה, מי שיגיד לו, רגע, רגע, אתה זוכר שמשכת פיצויים? אוקיי, עכשיו נתחשבן איתך. מכפיל ההמרה להון 180. למה 180? מה אמרתי שמה נהוג היום? 200, נכון? 200, 204, 210. מאיפה הביאו 180? הביאו 180 במסגרת המחשבות הרגילות של מס הכנסה של אנחנו רוצים להעביר חוק, אנחנו יודעים מה מחכה לנו בוועדת הכספים, בוא נתן איזשהו מספר, יגידו מספר אחר, נתווכח ואז נמצא משהו באמצע. נתנו מספר ואף אחד לא התווכח. נשאר 180, אמרו תודה רבה, שלום ולהתראות, יש 180. אוקיי, 1.35 במקור היה 1.5, רק שתדעו, הורידו את זה ל-1.35, וזה תכף נסביר. נאי כזאת, שימו לב. דיברתי איתכם על תקרת פטור. דיברתי איתכם על זה, רגע, ככה אני מוודא שאתם מסתכלים עליי, כן? 8,470, זאת תקרת הפטור, כפול 43.5, זה אחוז הפטור, כפול 180 חודשים, זה המקדם, זה נותן מספר שעומד היום על 663,200. המשמעות של המספר היא כזאת, אתה יוצא לגיל פנסיה, אתה יוצא לפרישה, אנחנו נותנים לך סל של פטור של 663, שזה הסל הפטור שלך לכל החיים. אבל כל שקל פיצויי פיטורים פטורים ממס שאתה משכת ב-32 שנות העבודה האחרונות שלך, מה קורה איתו? מתקזז לך מהסל הזה. ולכן, אתה צריך לשבת ולחשוב. עכשיו, אם אני משכתי פיצויים לפני 10 שנים, אז אני לא יכול לקחת את הסכום נומינלי, נכון? אני צריך בעצם לקחת את הסכום הזה ולמדד אותו. וזה הגיוני. אבל, עד עכשיו זה בסדר, ברור לכם? אבל מה נכנס פה לתמונה? נכנס פה הכנס. הכנס אומר, רגע, אתה זוכר שמשכת 100,000 שקל פיצויים פטורים? יפה. אנחנו מורידים לך מפה 135, לא 100. כי אנחנו רוצים שאתה תעצור ותחשוב לפני שאתה רץ למשוך פיצויים. אני אספר לכם סיפורים מהעבודה היומיומית שלי, ותבינו כמה צריך לעצור ולחשוב. ולא לעבוד באופן אוטומט. שנייה, אני אתן את כל הדגשים ואת כל על מי זה חל ומי לא חל. קודם כל חשוב לי שתבינו את הרעיון הכללי, זה הרעיון הכללי. הרעיון התיקון, תיקון 190 כלל איזה 200 סעיפים לדעתי, אבל אלה, זה ההארדקור של התיקון. תיקח את הפטור הפנסיוני שמגיע לך ותקזז ממנו את כל הפיצויים שמשכת. לא מעניין בכלל אם זה היה בחברת קור לפני 10 שנים או בתדירן לפני 30 שנה. זה לא מעניין. כל עוד זה בטווח 32 שנה, זה הכל מתקזז. ככה מס הכנסה פתר בעיה שהייתה בחוק הקודם, של האם הפיצויים מאותו מעביד, לא מאותו מעביד, היו כל מיני סיפורים כאלה, גם לנו לא מעניין. עכשיו אתה שאלת אותו, אם מישהו שאל אותי איך בודקים את זה. מס הכנסה מתכנן בשנה הבאה, זה אמור להיות השנה, אבל פוליטיקה זה נדחה, להעביר תיקון בחוק,
שיהפוך את כל הטפסי 161 לטפסים מקוונים. טפסים מקוונים זאת אומרת שכל טופס 161, הרי היום, יש פה חשבי שכר? יש כאן מישהו כזה? לא. חשבי שכר לוקחים את הטופס 161, שולחים אותו, אין להם שמץ של מושג, זה הגיע למס הכנסה, זה לא הגיע, זה מטייל בדרך, זה מטויק איפשהו, אף אחד לא יודע כלום. אז זהו, ברגע שזה יהיה מקוון, הנתונים יושבים במערכת של מס הכנסה, אוטומטית, יוצאת את הפטור, קפץ לך ישר הסיפור הזה. צריך להבין, רגע, אני איתך שנייה, עוד משהו אחד במכלול הזה. לא יכול להיות מצב שהסיפור הזה יוריד אותי לאפס. לא יכול להיות מצב שהסיפור הזה יוריד אותי לאפס. לא יכול להיות שאני אמשוך 300 אלף שקל, ואני אמשוך עוד 200, ואני אמשוך זה, ואני אשאר עם אפס. הנוסחה מלכתחילה בנויה מתמטית בצורה כזאת, שתמיד, אתם זוכרים מה אחוז הפטור שהיה, אמרתי פעם, 35, נכון? זה לא סתם מופיע פה בתוך הנוסחה. כמה אחוז הפטור פה? 43 וחצי? מה שאני מנסה להגיד ולא מצליח, זה שלפחות 8.5% יישאר פטור בכל מקרה. כמה פיצויים שלא תמשוך, לפחות 8.5% פטור יש לך ביד, מה שלא יהיה. ומה יקרה בשנים הבאות ל-8.5? יעלו. הם יגיעו בסופו של דבר, אם נחיה ונגיע ל-67, אז הם יגיעו ל-32%, וזה אחד מהדברים שבן אדם צריך לקחת בשיקולים שלו לגבי ההחלטה. כן. כן, אני אגיד, אני אדבר על זה, אני ארחיב את זה, אבל אני אתמצת את מה שאת אומרת. בעלי הכנסות נמוכות, התיקון הזה לא משפיע עליהם. אם אני היום עובד כלא יודע, סייעת גננת, כמו שלא הבנתי קודם תיקון 190, אני גם לא צריך היום להבין בתיקון 190. שום דבר לא השתנה מבחינתי. זה היה פטור לפני, זה יישאר פטור אחרי. אני אמשוך את כל הפיצויים שאני רוצה בעולם, זה לא ישפיע על הפנסיה. זה רלוונטי לבעלי הכנסות יותר משמעותיות של, בוא נגיד, 5 ספרות ומעלה, מפה זה כבר מתחיל להיות משמעותי. אוקיי, בוא ניתן את הדגשים של התיקון. איך עובד המנגנון, בלה בלה בלה, דיברתי על זה. בוא נדבר על הדגשים. זה דיברתי, אני עובר לסעיף 3. סעיף 3 אומר כך, סעיף 2 במילה אחת אני אגיד, אם אתם בכוחות הביטחון הסתדרתם. הלאה, בוא נמשיך. סעיף 3. הנוסח החדש של נוסחת השילוב חל על מי שהגיע לגיל הזה, לקצבה לאחר ה-1/1/2012. מי נכנס לחוק החדש? האם אתם נכנסים לחוק החדש? לא? כן, לא. בטח שכן. אוקיי. הרציתי במשען אתמול פשוט, לא סתם. אוקיי. ברור שכן. כולכם תגיעו לגיל זכאות לאחר ה-1/1/2012. הנוסח חל, הנוסחה חלה, על מענקים שהתקבלו לאחר ה-1/1/2012. זאת אומרת, כל פיצויים שתקבלו מפה ואילך, אתם כבר בפנים. אבל, תשימו לב טוב, מי שקיבל מענקים לפני ינואר 1 בינואר 2012, יכול בהתאם להוראות המעבר לבחור בין נוסחת השילוב הישנה לחדשה. זה הולך ככה. אם הגעתי לגיל הזה, פרשתי לפני 5 שנים, והתחלתי לקבל פנסיה, אז אני בכלל בחוק הישן. זה לא רלוונטי, שם היה פער של 15 שנה. לא רלוונטי. אם אני יושב פה עכשיו, עובד במקום עבודה, לא פיתרו אותי אף פעם, הכל נחמד ויפה, ועכשיו אני אעזוב במקום עבודה ויפרוש, יחול עליי רק החוק החדש. אבל יש כאלה שיש להם רגל פה, רגל שם. זה כאלה שיושבים פה נניח, ופותרו מהעבודה ב-2010, אבל הם עדיין בני 50. הכל נחמד ויפה. מה יקרה עם הכסף? כי הם בעצם עם החוק החדש, אבל יש להם כסף שהיה לפני. אתם איתי? זה ברור? מה קורה עם האנשים האלה? החוק מאפשר להם לבחור. אלא מה? תשימו לב איך הוא מאפשר להם לבחור. בלבד שהודיע לפקיד השומה, תוך 90 יום ממתי? מהיום שהגיע לגיל הזכאות. עכשיו, אתם יושבים פה עכשיו. כבר כרגע חצי מהאנשים לא מבינים על מה אני מדבר פה. ההרצאה תיגמר, עוד חצי לא מבינים. מחר בבוקר אייל מנדלאוי זה משהו, לא זוכרים, מוכר, השם מוכר. מי יזכור בגיל זכאות להודיע לפקיד השומה תוך 90 יום שאני רוצה לבחור בנוסחה הישנה. הייתי בהרצאה במשרד רואי חשבון, והם כמובן פרקטיים. אז הוא אומר, מה הבעיה? מוצאים את זה, מכניסים את כל הלקוחות, את הגיל פרישה, ככה שיהיה אוטומטי יקפוץ במחשב, שזה הגיל. הכל נחמד ויפה. רק משהו אחד לא לקחתם בחשבון, שהגיל הזה זז כל הזמן. אתם צריכים לסנכרן את האוטלוק שלכם ביחד עם התיקון של סעיף שמדבר על גיל פרישה.
אם באמת רוצים לסנכרן את זה. עכשיו, בכל זאת, כדי שלא תדאגו, אומר הסעיף דבר כזה. מי שקיבל מענק לפני ינואר 2012, ויש פער של מעל 15 שנה לגבי הכספים הישנים, לא תחול עליו, הם כאילו מבוטלים. מה אני רוצה לומר? שנניח שיושב פה בן אדם בן 50 במקום הזה, והוא פוטר ממקום עבודה, התפטר, לא משנה, משך פיצויים ב-2008. אז עכשיו הוא יושב ואומר, מה החוק הזה עכשיו, 32 שנה? לא. כשהוא יגיע לגיל פרישה, מתי זה יהיה? בעוד 17 שנה, נכון? שוב, אני חוזר. אנחנו היום באיזה שנה? 2014. הוא פרש ב-2008. הוא פרש ב-2008. הוא יגיע לגיל הנכון ב-2020 ומשהו. 2027 נניח. כמה שנים עוברות בין 2008 ל-2027? מעל 15 נמחקו הכספים הישנים, לא רלוונטי. יספרו לו רק את הכספים החדשים שאחרי ינואר 2012. זאת אומרת, במילים פשוטות, אלה שלא קרובים כאן בקהל שיושב פה, שהם לא אוטוטו בגיל, ואני לא רואה כאלה בעיניים כרגע, אני לא רואה טוב, אני יודע, אני בלי משקפיים. אלה שלא קרובים מדי לגיל פרישה, אז בעצם אומרים, יאללה, תפסיק לקשקש, הבנו, 32 שנה, החוק החדש, מפה ואילך והלאה. בסדר, אז זה שתדעו. 15 שנה לספור, כן. מקבלת הצפים, הוא אומר... מיום הפרישה, מיום הפרישה ההוא ליום הזכאות. נוסחת הכיזוז, שימו לב. אני אחזור לזה. אני אחזור לכל ההערות האלה, אני רוצה לעבור דוגמה, להראות לכם דוגמה. כי בלי דוגמה, זה לא ילך. והדוגמה הזאת, אני מבטיח לכם דבר אחד, הנה, יש מישהו שרץ ליישם פה את נוסחת השילוב, נוסחת הכיזוז החדשה. שימו לב, אדם פרש בגיל 60, לאחר 40 שנות עבודה, וקיבל פיצויי פיטורים פטורים של 240 אלף שקל. בשנת 2014 החל לקבל פנסיה של 9,000 שקל. המדד מיום הפרישה לינואר 2014 עלה ב-10%. מה החלק הפטור אם בחר להכיל עליו את נוסחת השילוב החדשה? בואו נעשה ניתוח שנייה. הוא הגיע לגיל הזכאות מתי? בשנת 2014. זאת אומרת שחלה עליו הנוסחה החדשה. אבל יש לו פיצויים שהוא קיבל לפני, וזה 7 שנים, זה לא 15. זאת אומרת שהוא בדיוק הטיפוס שיכול לבחור. ברגע שהוא בחר בחדשה, אז כבר לא מעניין אותי. סופרים כמה? סופרים 32 שנה. עד לפה זה בסדר? עכשיו, כמה כסף, כמה שנים הבן אדם עבד? 40. הוא קיבל פיצויים פטורים של 240 אלף שקל. ולכן, שימו לב, גיל הזכאות 67, רלוונטיות 32 שנות העבודה האחרונות שלו מתוך ה-40, כי הוא עבד 40 שנה, אבל מה שיקבל לו את הפטור זה רק ה-32 שנה. ולכן, המענק הפטור לפני ההצמדה מהו? 240 אלף, נכון שזה היה המענק הכולל? אני צריך בעצם מה לעשות. ככה זה נעשה, דרך אגב, במחשב של מס הכנסה, ככה זה בדיוק נעשה. לוקחים את ה-240 אלף, כופלים אותם בחלק היחסי של 32 מתוך 40, והסכום 192 אלף, מה בעצם הוא צריך להיות? מה הוא צריך להיות? לרדת לי מהסכום הזה, מה-663, נכון? אבל מה צריך לעשות לפני זה? למדד. הרי זה היה לפני 7 שנים, אז אני צריך למדד את זה ב-10%. ואת הסכום הזה אני צריך להוריד מ-663, נכון? מה זה? ממודד. מידדתי אותו. הנה, הוא פה. אבל האם את זה אני מוריד מה-663? האם זה הסכום שאני צריך להוריד? רבותיי, שכחתם את הכנס. ואז תראו מה קרה. סכום פיצויי פיטורין של 192, החלק היחסי, נהפך ל-285 אלף שקל. זאת אומרת שאת ה-285 אני צריך להקטין לו מה-663,000. וזה אומר שהבן אדם היה צריך בעצם לפני לחשוב האם זה באמת נכון, כן או לא. אני חוזר שוב על הדוגמה. היו לי 40 שנות עבודה. מתוכם אני סופר רק 32 שנה. רק 32 שנה, כי זה מה שמקלקל לי. 8 שנים לא רלוונטיות. אני צריך למדד את הסכום, ואני צריך להפעיל את מקדם הכנס. ואז את זה להפחית מ-663.
663. כן, 240 זה החלק הפטור. מה שמשכת חייב במס, לא נכנס לחשבון, כי לא ניצלת הטבות מס. אז שימו לב, מה זה 8,470 ועוד כפול זה כפול זה, מה זה נותן? זה נותן את ה-663,200, פחות 285, מה נשאר פטור? של 378,000. זה מה שנשאר פטור. מכיוון שראינו בדוגמה, ומיד נראה עוד פעם, שימו לב, מה גובה הפנסיה שצפינו לו? כמה? 9,000. זה אומר שזה גבוה מ-4,481, נכון? המשמעות היא שברגע שהוא הוכיח שיש לו 4,481, הוא יכול בעצם את הסכום הזה כל כולו למשוך בפטור. ואם הוא יחליט שהוא מושך יותר מ-378, מושך חצי מיליון שקל, אז מה יקרה? על ההפרש הוא ישלם והוא יוכל לפרוס גם את הסכום הזה. וזה משאיר לו הרבה מקום לתכנון. אבל יש לו גם אפשרות אחרת. יש לו אפשרות לבוא ולקחת את הכסף הזה ולבקש אותו כל חודש. ואז אם הוא מבקש אותו כל חודש, אז הפנסיה שלו, אתם זוכרים שזה היה 3,684? אז הפנסיה שלו עכשיו תהיה במקום זה 2,100 שקל. הפנסיה שלו, מה שנשאר זה פטור של 2,100. והסכום הזה כל שנה צמוד למדד, והפטור שלו הולך וגדל כל שנה בהתאם למדד, או אם הוא מקבל את זה כאחוז, תכף נדבר על זה. האם זה ברור, רבותיי? לא. אוקיי, איפה נעצרת? הסכום 378. 368,000. כן. ובמקום זה. בעצם, לקחתי את הפטור המקסימלי כפול 43.5, הגעתי ל-663,200, הורדתי ממנו את ה-285,000, שזה הפיצויים הממודדים עם הכנס ועם הכל, ונשארתי עם יתרת פטור של 378,000. יתרת הפטור הזה של 378,000, יש לו המון משחק מה הוא רוצה לעשות עם זה. הוא יכול להחליט שהוא רוצה לתרגם את זה לפטור חודשי, ואז זה יהיה עד סוף ימי חייו, והוא יכול לקבל החלטה. דרך אגב, אם הוא יחליט שהוא מושך את זה בחודשי, איזה יתרון יש לו לעומת משיכה? יתרון, יתרון או חיסרון? אורח חיים. זה לא שנותנים לו את זה ל-17 שנה ואחרי, או 15 שנה ואחרי זה אומרים לו גמרנו. ברגע שהוא בחר באופציה הזאת, זה מלווה אותו עד סוף החיים. אז אם הוא יחיה עד גיל 90, אז הוא הרוויח, כי אם הוא היה מושך את הכסף, ואם הוא ימות כמה שנים לפני, אז הוא יפסיד. זאת אומרת, יש פה אימור. דרך אגב, אני לא צוחק, אבל אחת השאלות הראשונות שאני שואל, לקוח שמגיע אליי, זה מצב בריאותי. אם אני רואה שמישהו שהוא איזה אתלט או משהו, אז אני לוקח בחשבון שהוא ישחק אותה, נכון? אין ערבות ואנחנו לא יודעים כלום, וזה לא בידיים שלנו. אבל אם מגיע לי מישהו שאני רואה שהוא בקושי זז לי בכיסא, אז אני בטח לא אגיד לו, קח את הפטור עד גיל 100. 2,100. כן, יכול להבין את הכל. 2,100 זה בנוסף לרובד הראשון שהיה? לא, זה הפטור, זהו. זה הפטור הכולל שיש לך, בדיוק. זה הפטור, זאת אומרת, אם הפנסיה שלך היא 8,000, אז אתה תוריד. נניח 9,000, אז אתה תוריד מה-9,000, 2,100, ועל זה אתה תשלם מס. עכשיו, מה העניין? שאל תשכחו שבתכנון של מס של בן אדם כזה, אני חייב לקחת בחשבון שעם השנים האחוז הזה הולך וגדל. כי היום זה עומד על 43.5, נכון? אבל בעוד שנה וחצי, משנת 2016, זה כבר יהיה 49%. ולכן צריך לקחת את הנתונים האלה בחשבון. הדוגמה ברורה מספרית, הדוגמה ברורה, כן. אני רוצה להגיד רק משהו בעניין ה-32 שנים אחורה. כלומר, אם קיבלת ביצים ב-30 שנה ולא שילמת עליהם מס, נכנסת לקטגוריה. ולא שילמת עליהם מס? כן, נכנס לקטגוריה. עד 32 שנות עבודה, זאת אומרת, אם באמצע יש לך חורים, אז סופרים ממש שנות עבודה, אתה יכול להגיע גם לפני 50 שנה גם. מי היום 32 אחורה? 32 שנות עבודה. עבודה. עוד פעם, אם באמצע יש 3 שנים שלא עבדת, אז אתה תלך לעוד 3 שנים לספור. זה העניין של השנות עבודה פה, שזה פוגע, כן. רק להתייחס, לפי הדוגמה שנתת, כאילו מאיזה גיל, במשמעות של היום, 2014, מאיזה גיל כאילו מתחילים ככה, מאיזה שנה לאדם, נגיד בגיל 50, היום, מתחילים כאילו להגיד לו, זה חל עליך. אנחנו, זה חל 32 שנות עבודה.
אז אם אתה בגיל 50 ואתה עובד 10 שנים, נניח, אז אני הולך אחורה לגיל 40, אני אומר, אוקיי, התחלתי פה, אני מוסיף ל-40, 32 שנה, 72, גיל פרישה כרגע היום הוא 67, אז זה מעשה חל עליך הכל. אם אתה היום בן 30 ועבדת 10 שנים, אז רוב השנים הישנות לא יחשבו, ואני לוקח בחשבון שבן אדם כזה, עד שהוא יגיע לגיל פרישה, אז באמת הגיל כבר יהיה רחוק ממנו, אז זה בן אדם שכדאי לו. אני מיד אספר פה את הסיפורים מהעבודה הפרקטית, רבותיי. אני רק רוצה עוד דוגמה אחת, אתן לכם כמה סיפורים, ואז ככה... דוגמה שנייה, שימו לב, היא דוגמה קצת יותר ריאלית, כי עם כל הכבוד, אנחנו לא... הדור הזה של אנשים שעובדים במקום עבודה 40 שנה. עובדים, מחליפים עבודה. אז לקחתי דוגמה על בן אדם שעובד בשתי מקומות עבודה, אבל אנחנו עכשיו בחזרה לעתיד, אנחנו עכשיו בשנות 2049, רק כדי להראות לכם איך זה נראה. אוקיי? אנחנו כאילו עושים מ-2049. אדם יליד 82, עבד בין השנים 2006 ל-2026 אצל מעביד א', ומשך פיצויים פטורים של 100,000. לאחר מכן עבד אצל מעביד ב' בין 2030 ל-2045 ומשך פיצויים פטורים בסך 200,000. בעצם יש פה שני מקומות עבודה, וכמה שנים אנחנו צריכים לספור? יש פה נתונים, בלה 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 בלה. כמה שנים צריך לספור פה? 32 אמרנו, נכון? יופי. אם אני מוריד 32 משנת 2049, אז זה לא נכון. כי מה קרה כאן? תשימו לב. יש כאן 4 שנים שהבן אדם... לא עבד. ויש כאן ב-2045 עוד 4 שנים שהבן אדם לא עבד. זאת אומרת שאני צריך ללכת, אני צריך ללכת למקומות העבודה ולהתחיל לספור שנות עבודה. מהסוף להתחלה. אוקיי? אז אנחנו בליפו, אני יודע, בענת חשבונות. אני סופר מהסוף להתחלה, ובעצם אני אומר ככה. מ-2030 עד 2045, כמה שנים יש לי שנות עבודה? 15? כולם, האם כולם נכללים בתוך ה-30 שנה? כן. וכאן יש לי 20 שנה, אבל מתוך ה-20 שנה אני לא סופר את כל ה-20, אלא 17. זאת אומרת שמהפיצויים האלה אני צריך לקחת חלק יחסי של 17 מתוך 20, והפיצויים האלה אני צריך לקחת אותם במלואם. זה בעצם הרעיון. ואז אני בעצם מגיע למקום שבו... סופר את 32 שנות העבודה, 15 שנה אצל מעביד ב' הכל נכלל, 17 שנים מתוך 20 אצל מעביד א' יילקחו בחשבון, חישוב המענק לאחר ההצמדה, אז תשימו לב, אני לוקח את ה-200,000 מלא, ואמרנו מה עושים עם ה-100,000, כופלים את זה ב-17 חלקי 20. עושים חלק יחסי, ומפה זה הכל אותו דבר, כופלים במקדם, מורידים ועושים את כל מה שצריך. זה המדדים, היו שני סכומים של פיצויים. אחד בתקופה מסוימת שהמדד ממנו היה 10% ואחד 20%. דרך אגב, משהו אחד לגבי פרישה. לידיעתכם, אם יש מדד בשנה הזאת, כדאי לי לפרוס, אני כל ההרצאה הזאת עושה כל מיני סיכולי ספרות של לפרוש ולפרוס, אז כדאי לי לפרוש כמה שיותר מאוחר לקראת סוף השנה. למה? סיבה אחת כבר דיברתי עליה בהרצאה, כי אמרנו שאפשר את הפריסה להתחיל אחר כך. אבל הסיבה השנייה, תשימו לב, החוק אומר שהפיצויים שאתה ניצלת, נכון, מה אנחנו עושים? אנחנו ממדדים אותם וכופלים ב-35. הוא אומר החוק, אתה צריך למדד אותם לראשון לינואר של שנת הזכאות. ואז נוצר מצב שאם פרשתי באוקטובר, מה קורה? ממדדים לי לאחור. זאת אומרת... אם אני משכתי, פרשתי באוקטובר ומשכתי 400,000 שקל פיצויים פיטורין בשנה הזאת. אז באופן עקרוני כאילו לא הייתי צריך למדד, נכון? הייתי צריך לעשות 663 פחות 400. אבל החוק אומר, תמדד את זה אחורה לראשון לינואר. זאת אומרת שאם המדד נניח עלה ב-5%, אז מה שיחשב פה זה לא 400 אלא זה 380 או זה. ומה זה? ינואר של השנה שפרשת, אז ככל שאתה פורש בחודש יותר מאוחר, אתה מרוויח איזה אחוז מסוים שאתה תקבל אותו לכל החיים. עכשיו, אני אספר קצת סיפורים, ומאוד חשובים, איך זה עובד. קודם כל, משהו בדוגמאות לא ברור? אז אני חוזר רגע לדוגמה הראשונה. ותשימו לב פה, נצא לדוגמה להחלטה שבן אדם צריך לקבל. לכמה פטור ראינו שהוא לקח פה? 2,100 שקל, נכון? נניח שזאת אישה. סף המס לאישה היום עומד על כמעט 6,000 שקלים.
זאת אומרת, אישה היום בישראל שמרוויחה עד 6,000 שקלים, המספר המדויק זה 5,830, אבל לא משנה. אישה שעומדת עד 6,000 שקלים, היא לא משלמת מס בכלל. עכשיו תגידו לי, אם יש לה פנסיה של 7,000 שקל, האם זאת החלטה נכונה, החלטה לקחת את הפטור 2,100 עד סוף ימי חיה? התשובה היא לא. למה? כי אם אני אוריד מ-2,100 מ-7,000, אני אגיע ל-4,900, אבל, והיא לא תשלם מס, אבל גם אם הייתי לוקח 1,000 שקל פה, היא לא הייתה משלמת. זאת אומרת שהיה, אני מבזבז פה את הפטור. זאת אומרת שכאן זה בדיוק המקום לשבת ולבדוק מה כדאי להבן ומה כדאי להשאיר לפטור חודשי. אין טעם לבזבז פטור חודשי אם האישה לא מגיעה לסף המס. אלא אם כן, אתה יודע שיש לה עבודות נוספות וכו' וכו', ואז יש לזה משמעות, כי אז היא נכנסת למדרגות מס אחרות. כל מיני אנשים שמתעסקים בתחום הזה שאחד מהם עומד מולך. אז עכשיו אני אספר לך סיפור של ייעוץ, ותקשיבי ותראי איך זה עובד. הגיע, אני אספר לך שני סיפורים. בפרישה, שבן אדם מקבל מהטופס 161 מהמעביד, זה המקום שבו הוא צריך לחשוב. שימו לב, שני סיפורים אמיתיים, אחד ממש מהיום בבוקר אפילו, ואחד מלפני שנה. לפני שנה הגיעה אליי גברת, נחמדה מאוד, עובדת בהייטק, משכורת 36,000 שקל, עבדה 7 שנים. אוקיי? כמה פטור מגיע לה לפיצויים? אמרנו, התקרה היא 12,000 שקל, נכון? 12,000 כפול 7 זה 84,000 שקל. זה הפטור שמגיע לה. באופן אוטומטי, היא באה לגשת ולקחת את הפטור. שאלתי אותה, מה את הולכת לעשות? היא אמרה, תשמע, 7 שנים בהייטק, אני גמורה לגמרי. לא יכולה לחשוב יותר על עבודה. אני לוקחת שנה חופש, עבדתי לילות מטורפים, אני לא יודעת מה קורה לילדים שלי בכלל. אני שנה בבית, נקודה. אמרתי, יפה מאוד. עד שנה בבית, אין שום בעיה. בואי נבקש לשלם מס על כל הפיצויים. וזה מה שעשינו. יש לנו דייט בעוד חודש, באפריל, שאנחנו צריכים להגיש את הדוח השנתי. מה יקרה בדוח השנתי שלה? היא שילמה מס. ההכנסה הייתה חייבת במס. עם 3 ילדים, ועם ההכנסה החייבת במס, תשימו לב טוב, תורידו את נקודות הזיכוי ואת מה שצריך, ותגיעו לזה שהיא לא צריכה לשלם מס, בחישוב שנתי. אז מה קרה? המס שהיא שילמה, היא כל כולו תקבל בחזרה. אבל מה נחסך? נחסך סכום של 84,000 שקל כפול 1.35, שזה בערך 120,000 שקל, שאם תחלקו אותו ב-180, אנחנו נגיע בערך ל-600 ומשהו שקל פטור. זאת אומרת שבעצם הצלנו לגברת עד סוף ימי חייה עוד 600 שקלים כל חודש פטור פנסיוני. וכל זה נובע מהחלטה אוטומטית, בוא נמשוך את הפיצויים. והנה משהו ממש מהיום בבוקר. מגיע אליי בחור, נכה 100%, מי שיודע או לא, מי שנכה 100% מקבל פטור מלא עד משכורת של 600,000 שקל בשנה. מגיע בן אדם שהוא נכה 100%, יש לו אישור נכות זמני לשנה ומשהו, 7 חודשים ב-2013, 7 חודשים ב-2014. מושך, יש לו 400,000 שקל פיצויים. מה הוא בא לעשות באופן טבעי? למשוך את ה-400 פטורים. יש לו יותר פיצויים, אבל יש לו חלק פטור. מה עשינו? הפוך. אמרתי לו, אדוני הנכבד, תבקש לשלם מס על הפיצויים האלה. ועשינו פריסה על הפיצויים האלה. לשנים האלה, 2013-2014, שהוא נכה. למה? כי הגדלנו את ההכנסה שלו בשנה שממילא הוא מקבל עליה פטור מזה שהוא נכה. ואז אחוז הפטור בכל החיים שלו עכשיו הולך להיות 43.5 במקום 8.5. זאת אומרת 35%. אז הוא שילם עכשיו קצת מס על העודפים, הוא שילם, אבל בטוטל הכללי הוא חסך סדר גודל של 60,000 שקל מכל התהליך הזה, ואנחנו מדברים פה על הרבה מאוד כספים שאפשר לחסוך לאנשים. כדי להיות במקום הזה, וכדי לדעת את החשיבה הזאת, אז משהו קטן, ואז אתם תצאו להפסקה. אני כתבתי מדריך, ואתם מקבלים אותו ממני מתנה. והמדריך הזה, אפשר להוריד אותו, תכף אני ארשום, אני רושם לכם איך, ואני אגיד לכם מהו. זה מדריך שמיועד, הוא ללא תשלום, הוא מיועד לאנשים שלא יודעים את המטריה, שרוצים להבין מה זה פיצויים, מי נגד מי, למה כמה, לאותו פועל באיזשהו מקום ולאותו אחד באיזשהו מקום, זה כתוב בשפה מאוד קריאה, לא משהו של איזה רואה חשבון דגול. אפשר להבין וכדאי להעביר לאנשים כדי שיהיה להם רק את הידיעה. שידעו בכלל איפה זה עומד. מי שרוצה את המדריך יכול לסמס
ל-6161, אם אתם רוצים, יכולים לעשות את זה גם עכשיו, תסמסו ל-6161 מהפלאפון שלכם, בלי כוכביות, בלי סולמיות, זה המספר, 6161, ובתוכן אתם כותבים מס, רווח ואת המייל שלכם. מס, רווח ואת המייל שלכם. ומכיוון שבהרצאות שלי כבר ראיתי הכל, אז רווח, לא שואלים אותי אם אני מתחיל ב-R או ב-R, רווח זה טאב, ואין סימן כזה עיגול שם. זה המייל בפנים. אוקיי, בזאת אני ממצא את השאלות שנשאלתי. אוקיי, אז 6161, מס והמייל שלכם, ואז זה ישלח לכם ישירות לתיבת הדואר, דרך אגב שתדעו, שמי שרוצה, הוא נכנס אצלי באופן קבוע למאגר שבו אתם תקבלו כל פעם מאמרים, כתבות ודיבורים. מי שירצה יסיר את עצמו, מי שלא יקרא דברים מאוד מעניינים מכל התחום הזה. אז מי שבאורנג' פה דרך אגב, יקבל הודעה כנראה שהוא חסום או מפעיל, משהו כזה, לא להילחץ, זה יגיע לכם לזה, ואם לא, אז יש דרך נוספת שאני אדבר עליה אחר כך. היא ברגע שהורדת את המדריך, אתה שם. אוקיי, אם אתה רואה שהמדריך זה, אז אני שוב, זה אמרתי, למה פעולות אוטומטיות פוגעות בנו, דיברתי על זה, ושאלות לפני שנצא להפסקה. שאלות, רבותיי. כולם באלם נראה לי פה. זהו. מה שאמרתי שחצי, שהייתי אופטימי עם החצי שלא איתי, עם הבחירה לגבי הנוסחה הישנה והחדשה. כן. כן, כן, אני איתך. פנסיות של 6,000, 7,000. מה יהיה לפנסיה? יש לך קודם כל בדף שאת מקבלת מחברת הביטוח, תחזית מסוימת של פנסיה. דבר שני, בגס את יכולה לחלק את המקדם ב-200, זה נותן לך פחות או יותר בגס את מה שיש לך נכון לצבירה של היום. ואת צריכה לעשות הערכה, מה את הולכת להמשיך להפקיד, פחות או יותר כדי לקבל כיוון. 180 זה רק לצורך מס הכנסה פה, רק לדיון של מס הכנסה. אתם יודעים מה, טוב, כן, טלי. מס הכנסה זה לא תפקיד שלו, זה לא תפקיד של מס הכנסה, זה לא תפקיד של המחוקק לתת לך את הייעוץ הזה, או לא, הם יגידו לך, יש, את יכולה לפנות, אף אחד לא יפנה אותך למישהו מסוים. יש כאלה שאומרים, הרוב לא. אני רוצה עוד מילה אחת, לדעת שסגרתי את הנושא הזה, ואז נצא להפסקה, ואחר כך נסגור את החלק השני. מילה אחת רק לגבי זה. מענקי פרישה, אתם רואים את ההערה הזאת? מענקי פרישה ששולמו לאחר גיל זכאות, בגין שנות עבודה שלאחר גיל זכאות, לא ייכללו במענקים הפטורים לצורך נוסחת הקיזוז. בעצם קורה מצב כזה, מה שהם אומרים זה את הדבר הבא. בן אדם עזב עבודה בגיל 67, סיים, נגמר. עכשיו הוא מתחיל בגיל 67 לעבוד, עכשיו מהיום הוא שליח בדומינוס פיצה. אוקיי? הוא עובד 10 שנים בדומינוס פיצה. עוד 10 שנים קיבלו החלטה בדומינוס פיצה שהגיע הזמן לקחת אנשים יותר מבוגרים עם ותק ומפטרים אותו כי הוא מהצעירים. שלחו אותו הביתה. יש לו 10 שנים פיצויים, הוא מקבל פיצויים על השנים האלה והם פטורים ממס כולם. השאלה היא, האם הפיצויים האלה נכנסים פה לתוך הנוסחה ומקלקלים לו את הפנסיה? והתשובה היא, מה ברור שלו? יש גבול לכמה אפשר לרדוף אחרי בן אדם ולעשות לו חישובים כל היום עד הקבר עם העבודות שהוא עובד. לכן, עבודה עד גיל זכאות בלבד נחשבת, מעבר לזה לא. האם בן אדם יכול, ואני כל פעם מבטיח לכם שזו שאלה אחרונה, אבל בכל זאת, האם בן אדם יכול לעבוד במקום עבודה, לעזוב את מקום העבודה ולהמשיך לקבל שם פנסיה, בלי לקבל פיצויים ולקבל איזשהו פטור על הפנסיה? הרי ברור שאם הוא יקבל פיצויים, אז הוא לא זכאי כי הוא אין ניתוק מלא של איך זה עובד מעביד, נכון? לא ברור. ברור לי. נחמד. בן אדם עוזב מקום עבודה. אם הוא רוצה לקבל פיצויים פטורים, הוא חייב 6 חודשים של ניתוק. עכשיו יכול להיות מצב שאומרים לך, שמע, הגעת לגיל פרישה, בוא תמשיך לעבוד אצלנו עכשיו בחצי משרה. אומר, אוקיי, סבבה, אני אעבוד חצי משרה, אז בעצם אני לא מושך את הפיצויים כרגע. השאלה היא על הפנסיה שהוא מתחיל לקבל, האם הוא מגיע לו איזשהו פטור עליה, או שהוא משלם עליה מס מלא עד שהוא יקבל את הפיצויים. אוקיי? הבנו את השאלה? עובד בעבודה, ירד בחצי משרה, מקבל פנסיה, שואל את עצמו האם אני משלם על זה מס, על הפנסיה הזאת. מס הכנסה נתן פתח בחוק החדש לעשות לך חישוב של כאילו,
זה נקרא פיצויים רעיוניים. אומרים, אוקיי, לא קיבלת את הפיצויים, בוא נעשה כאילו קיבלת את הפיצויים, נחשב לך את נוסחת השילוב, נקבע לך את אחוז הפטור של הפנסיה, ואתה תוכל כבר מעכשיו לקבל את האחוז שנשאר לך. כאילו שקיבלת פיצויים. אז כל אלה, למה אני אומר את זה? כי כל אלה שנרתעים עכשיו, עוזבים מקום עבודה, ונורא רוצים לעבוד במקום העבודה, ואז הם נרתעים כי ישלמו מס מלא על הפנסיה או לא, אז דעו לכם שיש לכם גם את האפשרות הזאת, ועם עוד מילה אחת נדבר, הסקלו אותו באבנים, הפסקה.